מצוין. אז ראינו מהם מה הפעולות האלמנטריות וראינו איך נראית מטריצה מדורגת. עכשיו בואו נשתמש בזה כדי למצוא כמה פתרונות יש למערכת משוואות. בואו ניקח שלוש דוגמאות. נתחיל בדוגמה של 2x ועוד 2y שווה 8, ו-4x ועוד 4y שווה 17. איך אני אטפל במשוואה הזאת? אז אמרנו, קודם כל נכתוב אותה כמטריצה מורחבת. 2, 2, 8, 4, 4, 17. איך נדרג את המטריצה הזאת? אני רוצה בעצם לאפס את כל מי שנמצא מתחת ל-2. אז בעצם נעשה את הפעולה של r2 יהפוך r 2 פחות פעמיים r1. ואם אני אחסיר משורה שנייה פעמיים את שורה ראשונה, באמת אני אוכל לאפס את ה-4, ונקבל 2, 2, 8, ו- 0, 0, 4 פחות 4 זה 0, 4 פחות 4 זה 0, 17 פחות פעמיים 8 זה uh, 1, וקיבלנו פה uh, שורה שהיא תיקרא שורת סתירה. למה היא שורת סתירה? כי בעצם מה שכתוב כאן זה 0x ועוד 0y שווה ל-1, ואין שום x ו-y בעולם שיכולים לקיים את המשוואה הזאת. ולכן למערכת המשוואות הזו אין פתרון. איך אני יודע שאין לה פתרון? כי יש לה שורת סתירה. בואו נראה עוד דוגמה. בואו ניקח דוגמה מאוד מאוד דומה, שהיא תתחיל ב-2x ועוד 2y שווה ל-8, וניקח משוואה שנייה, תהיה 4x ועוד 3y שווה ל-13. עוד פעם אני אציג את זה כמטריצה מורחבת. 2, 2, 8, 4, 3, 13. מה עכשיו נעשה? בדיוק את אותה פעולת דירוג. אני רוצה לאפס את ה-4 שנמצא פה, אני אאפס אותו בעזרת ה-2 שמעליו, ולכן r2 יהפוך ל-r2 פחות פעמיים r1. מה נקבל עכשיו? שורה ראשונה, שוב, ללא שינוי, 2, 2, 8, 2, 2, 8. שורה שנייה, בעצם החסרתי מן הפעמיים את שורה ראשונה. אז 4 פחות פעמיים 2 זה 0, 3 פחות פעמיים 2 זה מינוס 1, ו-13 פחות 16 יהיה מינוס 3. מה כתוב כאן בעצם? בשורה השנייה כתוב מינוס y שווה למינוס 3. זה אומר ש-y שווה 3, נכון? מה כתוב בשורה הראשונה? כתוב 2x ועוד 2y שווה ל-8. עכשיו אני יודע ש-y שווה ל-3, ואז אם אני אציב פה y שווה ל-3, יש לי 2x ועוד 6 שווה ל-8, ואז x שווה ל-1. ובעצם הגענו פה לפתרון יחיד, שבו x שווה ל-1 ו-y שווה ל-3. זה מקרה של פתרון יחיד. איך אני יכול לדעת מראש שיש לי פתרון יחיד? אני יודע מראש שיש לי פתרון יחיד בגלל שיש לי שני מקדמים מובילים. גם x וגם y, שני מקדמים מובילים, ואין לי עוד משתנים במערכת. בואו נראה דוגמה נוספת. ניקח מערכת משוואות מאוד מאוד דומה. 2x ועוד 2y שווה ל-8, וניקח עוד מערכת שתראה כמו 4x ועוד 4y שווה ל-16. גם כאן אני אכתוב את זה כמטריצה מורחבת ואני אדרג אותה. 2, 2, 8, 4, 4, 16. גם כאן הדירוג יהיה מאוד מאוד דומה. ואנחנו נרשום. r2 הופך ל-r2 פחות פעמיים r1, ונקבל 2, 2, 8. אבל 4 פחות פעמיים 2 זה 0, 4 פחות פעמיים 2 זה גם 0. אז יש לי פה כבר שני אפסים, אבל 16 פחות פעמיים 8 זה גם 0. ובעצם קיבלתי כאן שורת אפסים. מה אומרת שורת האפסים הזאת? אומרת ש-0x ועוד 0y שווה ל-0. זה תמיד נכון. מה מיוחד במטריצה הזאת? במטריצה הזאת יש לי רק מקדם מוביל אחד. במקרה הזה x הוא משתנה מוביל. אבל y הוא כבר משתנה חופשי. אז יש לי פה מקרה מיוחד שהשורה האחרונה היא שורת אפסים, היא תמיד מתקיימת. יש לי משתנה מוביל אחד, שזה x, ויש לי משתנה חופשי. במקרה הזה יש לי משוואה אחת עם שני נעלמים, שזה 2x ועוד 2y שווה ל-8. כמובן שבמקרה הזה יש לי אינסוף פתרונות, ולכן המקרה הזה הוא מקרה של אינסוף פתרונות. בואו נסתכל רגע על שלושת מערכות המשוואות האלה. המשוואה הראשונה, היה לי בה 001, זאת שורת סתירה, אין פתרון. המשוואה השנייה, הגענו למצב שיש דירוג מלא של המטריצה. זה אומר שכל משתנה, לכל משתנה יש מקדם מוביל, ובמקרה הזה יש לנו פתרון יחיד. והמקרה האחרון הוא מקרה שבו אין שום שורת סתירה, ויש לנו משתנה אחד, במקרה הזה משתנה y, שהוא חופשי. במקרה הזה יהיו לנו אינסוף פתרונות.